שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו נשוחח היום על אחד מהנושאים החשובים ביותר באישיות שלנו, שאולי לא כל הזמן אנחנו מדברים על זה, אבל בוודאי כל הזמן אנחנו מרגישים את זה. הנושא זה הנושא של האגו, התמודדות עם האגו שנמצא באישיות של כל אדם ואדם. האגו של כל אחד ואחד. למה חשוב לדבר על זה? כי חז"ל אומרים לנו ששלושה דברים מוציאים את האדם מעולמו. שלושה דברים הורסים לבן אדם את החיים. על הקנאה, על התאווה והכבוד. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מעולמו. כלומר, אדם מגיע לחיים. מקבל כוחות, מקבל יכולות, מקבל אפשרויות. אבל האדם יכול להרוס לעצמו את החיים. ואין לו למי לכוון את התלונות שלו רק לעצמו. זה אדם שסובל מקינה חולנית, זה אדם שסובל מרדיפת תאוות, אדם שרודף תאוות ורדיפת הכבוד. ואנחנו רוצים היום לדבר על רדיפת הכבוד. על לא אדם שנהנה ממחמאות. אדם שנהנה ממחמאות זה בסדר גמור. אין אדם למעשה, אדם נורמלי שלא נהנה ממחמאות. מי לא נהנה ממחמאות? כולנו נהנים ממחמאות, נהנים מכבוד. רק יש אדם שנהנה מכבוד, ויש אדם שרודף כבוד. יש אדם שיש לו אובססיה לכבוד. יש אדם שכל כולו, כל כולו, מכף רגל ועד ראש, כולו רדיפת כבוד אחד גדול. כל כולו, הוא רודף כבוד. רודף כבוד. ומה קרה? מה החיסרון של זה? מה כל כך נורא? בן אדם שהאגו שלו מנופח. מה קרה? התשובה לזה, תשובה אחת. חז"ל מלמדים אותנו. שאדם שרודף כבוד, אדם שכל כולו נמשך לכבוד, שהמדד שלו להצלחה בכבוד, האדם הזה חייו אינם חיים. למה חייו אינם חיים? מה הבעיה בזה? התשובה שחז"ל מלמדים אותנו כך. אדם שרודף כבוד, אדם שבשבילו המחמאה של הזולת, זה האישור שהוא שווה משהו, הכבוד שהוא מקבל מהזולת, זה מוביל את האדם לראש קטן, לקטנוניות, זה מוביל את האדם לילדותיות, ועד הרגע האחרון של החיים שלו, האדם נשאר ילד. ילד קטן. אני רוצה להסביר את זה. חז"ל מלמדים אותנו משל, שאני הייתי עושה לו ככה, איך אומרים, הופך את המשל הזה להיות בן זמננו. אז אני אסביר, אני אגיד את המשל של חז"ל, את המשל ששמעתי לא מזמן. חז"ל מביא לנו משל על רודף הכבוד. בפסוק שכתוב בשיר השירים, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות ובאיילות השדה. מסבירים חז"ל, מדוע עם ישראל נמשלו לצבי? צבאות הכוונה היא לצבי, לצבאים. מה יש בצבי? צבי, הבעל חיים הזה, יש לו קרניים יפהפיות. זה נותן לו את כל הגאווה, זה נוסך בו גאווה ועוצמה, הקרניים היפהפיות שלו. אבל כשצבי בורח מנמר רעב, והוא בורח לעבר היער, כשהוא מגיע ליער, שם באזור, ליער הזה שהוא בורח לשם, העצים גדלים בצפיפות מאוד גדולה. ושם יש לו בעיה קשה, שייתכן שהקרניים היפהפיות שלו יסתבכו בין העצים, ואז הוא יהיה ארוחת צהריים לנמר. מה עושה הצבי? באופן אינסטינקטיבי, הוא ניגש לעץ הראשון, שובר קרן אחת, ניגש לעץ השני. שובר את הקרן האחרת, ואז היער פרוס בפניו. כשמדברים על הקרן, מדברים על הגאווה של הבן אדם, על האגו המנופח שלו, שהאגו המנופח שלו יסבך אותו בין העצים ולא יוכל להתקדם הלאה. אני ראיתי משל אחר, ודרך המשל הזה נוכל להבין הרבה דברים. יש, קראתי איזה ספר ששם כתוב המשל הזה עם תמונות. שם הספר מספר על ציידים באזור מסוים בג'ונגל שרצו לצוד סוג מסוים של קופים, זן מסוים של קופים, שמאוד קשה לצוד אותם. מדובר על קופים קטנים, חמקמקים, מאוד חכמים, שקשה מאוד לצוד אותם. ישב צייד פעם וחשב, איך אני צד את הקוף הזה? עלה לו רעיון נפלא. הקופים האלה מאוד אוהבים אגוזים. אוהבים אגוזים. הוא אמר, אני אעשה כזה דבר. הוא הגיע לאזור ששם נמצאים הקופים. הוא חפר שם 10 בורות, ובכל בור הוא הכניס 10 צנצנות. ומסביב לצנצנת הוא יצק בטון, וכיסה את זה בחול.
עכשיו מה שהוא עשה זה כך. הוא מילא את הצנצנת באגוזים, והוא יצר את הפתח של הצנצנת, שם הוא יצר פתח קצר מאוד, והוא מדד אותו, שיש אפשרות שקוף יכניס יד ריקה ויוציא אותה ריקה. יד ריקה ויוציא אותה ריקה. ואז מה קורה? מה שקרה זה כך. הצייד ישב בצד. הכל מסודר, 10 צנצנות נמצאים ב10 בורות, מכוסים בבטון ובפנים מלא באגוזים. הצנצנות מלאות באגוזים. הקופים ראו מלמעלה את הצנצנות עם האגוזים. ירדו במהירות מצמרות העצים, הכניסו את היד שלהם לתוך הצנצנת, ולקחו בידם חופן אגוזים. אבל עכשיו שהם רוצים להוציא את היד, הם לא מצליחים להוציא את היד. היד שלהם בתוך הצנצנת. מה קרה? כי היד מלאה באגוזים. וכשהיד מלאה באגוזים, לא ניתן להוציא את היד. ואז מגיע הצייד עם הכלוב, ורואים את הפנים של הקוף, פנים מפוחדות, פנים לחוצות. הקוף, הרי אם יש לו קצת שכל, הוא צריך לוותר על האגוזים, לשחרר את האגוזים, ואז הוא משחרר את היד. משחרר את היד, אז הג'ונגל פרוס בפניו. אבל תגידו לי אתם, צופים יקרים, איזה קוף יוותר על אגוזים? איזה קוף יוותר על אגוזים? והקוף הטיפש הזה לא מוותר על האגוזים. והוא נשאר ביד עם חופן האגוזים, וניגש אליו הצייד, ומכניס אותו לכלוב, ואומר לו, תגיד שלום לג'ונגל, עכשיו אנחנו הולכים לקחת אותך לכלוב, בספארי, או בפארק הקופים, או באיזה פארק שיהיה, ואתה הולך להיות בבית כלא, עד סוף ימי חייך, בגלל הטיפשות שלך, שלא היית מוכן לוותר על האגוזים. אמרתי לעצמי, אגוזים, האגו שלך, יש לו אגו, והאגו הזה, אגוז בגימטריה זה חטא. האדם לא מוותר על האגוזים האלה, הוא נשאר עם האגו שלו, לתוך הצנצנת ולא יכול להשתחרר. כי אדם שמנופח מאגו, הוא נהפך להיות עקשן. עקשן זה לא אחד שעומד על העקרונות שלו, עקשן זה טיפש שהולך עם הראש בקיר, ולא מוכן ללמוד מאחרים, לא מוכן להכיר בטעותו, לא מוכן לשמוע ביקורת, והאדם הזה חייו אינם חיים. אני אומר לכם את זה בתור יועץ זוגי, בתור יועץ חינוכי, אחד שעוסק בתחום הזה. כמה טעויות שהורים עושים בקשר לעצמם, בקשר לילדיהם או בקשר לחייהם. אנשים הורסים לעצמם את החיים בגלל רדיפת האגו, רדיפת הכבוד. אומר לבן אדם, תשחרר את, את האגוזים האלה, שחרר את היד שלך. תשחרר את היד שלך, תכיר בטעות שלך, תבקש סליחה, ותפתח מסלול חיים מחדש. אתה יכול לתקן את החיים. אדם שקלקל בחיים יכול לתקן. אבל מי לא יכול לתקן? מי שהאגו שלו מנופח. מי שהאגו שלו מנופח לא מוכן לקבל ביקורת, לא מוכן להכיר בכך שהוא טעה, לא מוכן לבקש סליחה, ולא מוכן גם לקבל סליחה. אתם יודעים כמה בני זוג שמגיעים אליי, שהם מבקשים ממני שאני אעזור להם לבקש סליחה. לעזור להם, אמרת לו, מה אתה צריך את העזרה שלי? מה יש לך כאב בלסת התחתונה? אתה לא יכול להוריד את הראש לבקש סליחה? הוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל! אמר לי פעם גבר שהוא מוכן לעשות כזה דבר. שהוא יגיד חצי מילה והיא תמשיך. הוא יגיד צלי והיא תגיד אשתו תגידך. ילד קטן, תינוק, החיים שלך בבית גיהנום. תבקש מאשתך סליחה, תבקשי מבעלך סליחה, תתפייסו ותסגרו את הסיפור. אבל האגו מנופח, הקרבולת שלו מנופחת. בהרבה פעמים הוא לקח את זה עוד מההורים שלו. כי גם אבא שלו אף פעם לא בקש סליחה מאמא שלו. ואז הוא לא למד איך עושים את זה. אותו דבר בקשר לילד. לעתים אנחנו מהירים לילד והילד צודק. ומתברר לנו שטעינו. ומה שנדרש מאיתנו זה להוריד את הראש ולבקש סליחה. אבל אדם שהוא מנופח, האגו שלו מנופח, לא יבקש סליחה. הוא יגיד לבן שלו בסדר, אז יגיע לך בגלל אתמול, הוא יגיע לך בגלל מחר. טיפש. אתה הורס את התדמית שלך ליד הילד שלך. אבל אדם שמנופח באגו, לא חושב על זה. באותה מידה, אדם שרודף אגו, אדם שרודף כבוד, לא מסוגל לקבל סליחה. אם מישהו פעם פגע בו, אם מישהו פעם אמר לו איזה הערה, אין מחילה ואין סליחה, לא בעולם הזה וגם לא בעולם הבא. יש משפחות שאחים ואחיות מסוכסכים לשנים והצליחו להנחיל את המריבה לבנים ולנכדים שהם אפילו לא יודעים על מה. על איזה משחק קטן של כבוד בין אח לאחות, בין גיס וגיסה. סכסוך לדורות.
ילדים מסתכסכים עם ההורים שלהם והורים עם הילדים שלהם בגלל משחקי כבוד. ואותו דבר אתה יכול לראות את רודף הכבוד. כשהוא נמצא באירוע, הוא עושה חשבונות כאלו קטנוניים. למי נתנו קודם לדבר ומי אחר כך? למי קיבל יותר קרדיטים מי פחות קרדיטים? מי יושב, באיזה מקום הוא יושב? איפה הושיבו אותו? והוא אוכל את עצמו, תראה כמה נתנו להוא ותראה כמה הוא, כמה אני קיבלתי. אתה רואה את הקטנוניות הזאת בכל מקום. שני מועמדים להיות רמטכ"ל. מועמד אחד נבחר, מועמד שני לא נבחר. ההוא כבר לא יכול להיות בצבא. מה קרה? אני הסגן שלו? כן, מה קרה? אתה יכול לשרת את העם. אגו. אגו. יש בני אדם שרעבים ללחם. אם הוא היה, למה? בגלל כבוד. והם ימותו בגלל הכבוד. תפוק בדלת של השכן, בקש ממנו עזרה. אני אבקש ממנו עזרה? אני אבקש ממנו עזרה? שישכח מזה. אני אמות ולא אבקש ממנו עזרה. זה דבר מדהים. אתה מסתכל לראות את הדבר הזה. מאיפה התופעה הזאת הגיעה? הדבר הכי מצחיק, זה שיש אנשים שמתבזים בשביל כבוד. משפילים את עצמם. תבחרו בי, תסתכלו עליי. מה אתה אומר עליי? אתה רואה את המסכן הזה, איך הוא צמא למחמאות. איך הוא פשוט כמו קבצן. כי רודף כבוד הוא כמו קבצן. מה זה קבצן? קבצן הוא צריך כסף, כי הוא נזקק לרבים. והוא צריך מחמאה. הוא צריך מחמאות. אין לו מערכת פנימית של סיפוק מבפנים. הכל מגיע מבחוץ. שחזל אומרים לנו במשנה בפרקי אבות, איזו המכובד המכבד את הבריות. או שחזל אומרים בצורה אחרת, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. וכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. למה זה? כי אדם שרודף כבוד, הכבוד בורח ממנו. אנשים בזים לבן אדם שרודף כבוד. גם אם ייתנו לו מחמאות, הם מאחורי אגב צוחקים עליו. בזים לו, מרחמים עליו. הוא מסכן. אין לו אישיות מצד עצמו, אלא הוא צריך שמישהו מבחוץ, הוא ייתן לו את הפידבק. ולכן אנשים מפורסמים, ידוענים, שהיו על הבמות, כשהוא היה על הבמה הוא חגג, הוא יצא לפנסיה. או שקם לו מתחרה. הבן אדם הזה נכנס לדיכאון, נכנס לתסכול. לתסכול ודיכאון. כבר לא מסתכלים עליי, אני כבר פסה, אני כבר לא שווה כלום. אתה יכול לראות את המסכנות הזאת, רחמנות. יש אנשים ישבים על הספסל ברחוב, עם עיניים כבויות, אפרוריים. למה זה? כי החיים שלהם היה כשהיה להם כבוד. היום כבר לא צריכים אותם. הם יושבים על הספסל למסכנים, מצפים לכבוד. תאמינו לי, אם כל אחד מאיתנו היה יושב לידם, ואומר לבן אדם, נותן לו איזה תפיחה על הגב, מוישה, עד לא ישכח את הנאום שלך שנתת אז במקלט והשכונה, או על הבנייה שבנית פה, או על המעשה שעשית. אם אתה עושה כזה דבר, אתה עשית חסד הכי גדול שיש. חסד! כי הוא מסכן, הוא צמא למחמאה, אין לו הווה ואין לו גם עתיד, מה נשאר לו? עבר! תן לו את זה! תן לו את זה! זה מה שהוא צריך. רודפי הכבוד, הכבוד בורח מהם. אבל אדם שנותן כבוד לזולת, יש לו קיוסק של כבוד. הוא נותן את זה לזולת, הוא המכובד האמיתי. מכובד זה לא מי שכולם נותנים לו כבוד. היום נותנים לך כבוד, מחר אף אחד לא רואה אותך. אתה יכול לראות אנשים שרים, ראשי ממשלות, אנשים מכובדים מאוד, כל הזמן ראו אותם על הבמה. יום אחד, הוא גמר את הקריירה שלו, אף אחד לא רואה אותו, אף אחד לא מסתכל עליו. אף אחד לא חושב עליו, הוא לא מעניין את אף אחד. כי זה לא כבוד אמיתי, זה שקר, זה דמיון. הכבוד האמיתי זה שזה מגיע מבפנים. זה מושג שנקרא ביהדות נכבדות. נכבדות זה אדם גם כשהוא נמצא בחדר לבד, הוא מכבד את עצמו. למה? כי יש לי נשמה בתוכי. אדם שיודע שיש בתוכו נשמה, הוא נכבד מצד עצמו. הוא לא ישפיל את עצמו גם כשהוא נמצא בחדר השירותים. גם כשהוא נמצא במטבח. כי זהו הנכבד האמיתי. אדם שלא מתייפה ליד מצלמות. אלא אדם כשהוא נמצא בחדר לבד, כשהוא נמצא על פסגת אר, הוא מול נשמתו, הוא מול אישיותו, שם הוא הנכבד האמיתי. זה אדם שהכבוד מגיע מבפנים, לא מבחוץ. זהו רודף הכבוד האמיתי, או יותר נכון, המקבל הכבוד האמיתי. כי יש לו נכבדות, המהות שלו זה כבוד. אנחנו רואים בהיסטוריה היהודית, על כל כך הרבה אנשים שהפסידו את חייהם בשביל הכבוד. אחד מגדולי המלכים הרשעים בעם ישראל, היה יורבם בן נבט. יורבם בן נבט, הוא לא רק היה חוטא, הוא היה חוטא ומחטיא את הרבים. כתוב שחוטא ומחטיא את הרבים, זה העונש החמור ביותר שיש. למה? כי אם אתה חוטא, למה אתה מחטיא? למה אתה מחטיא? בא בורא עולם כתוב במדרש, ליורבם בן נבט בלילה בחלום,
ואומר לירבעם, חזור בך, תחזור בך, אני, אומר הקדוש ברוך הוא על עצמו, אתה ובן ישי, הכוונה היא דוד המלך, נטייל בגן עדן, תחזור בך, תחזור בך. וירבעם שואל שאלה, כן, אבל מי בראש? אני מבין שאתה אלוקים בראש, אבל מי יהיה לפני מי? דוד המלך או אני? אומר לה, הקדוש ברוך הוא, אתה הקטנת את עצמך עכשיו. נהיית קטנוני, דוד המלך יהיה בראש. אמר ירבעם, אם ככה אני לא רוצה את זה. שוטה שבשוטים, הקדוש ברוך הוא מושיט לך יד. אומר לך, חזור בך, אני, אתה ובן ישי, נטייל בגן עדן. נטייל בגן עדן. אז מה קרה? מי בראש? מי יהיה הראשון? אתה מסתכל, אתה אומר לצורך, ריבונו של עולם. אותו דבר היה עם המן הרשע. המן הרשע קיבל את הכבוד הכי גדול בעולם. 127 מדינות, מיליארדים של אנשים משתחווים לו. ויכנס המן את כל אוהבה וזרש אשתו, ויספר להם את כבוד עושרו ואת רוב בניו. הכל על כף אחד. עושר, משפחה, כבוד. צד השני של כפות המאזניים. מרדכי לא קורע ולא משתחווה. וכשאני רואה את מרדכי שלא קורע ולא משתחווה, כל זה איננו שווה לי. כל מה שאני מקבל לא שווה לי. כי האדם שרודף כבוד, ברגע שהוא לא מקבל מספיק כבוד לפי טעמו, כל מה שהוא מקבל כבר לא נחשב. הוא מסתכל על מה שהוא עוד לא קיבל. הוא מסתכל על הנקודה הזאת שהוא לא קיבל, וזה מקלקל את הכל. מקלקל את הכל. חייו אינם חיים, הוא לא חי. אדם לא מקבל אולקוס ממה שהוא אוכל, הוא מקבל אולקוס ממה שאוכל אותו. ממה שאוכל אותו מבפנים. ורדיפת הכבוד, כשאדם רודף כבוד, הוא עקשן, הוא לא מבקש סליחה, הוא לא מקבל סליחה, הוא לא מכיר בטעות שלו, והמעגל הידידים שלו מצטמצם. קשה לתקשר עם בן אדם שלא מוכן להכיר בטעויות שלו. קשה לתקשר איתו. קשה לתקשר עם בעל או עם אישה שתמיד בטוחים שהם צודקים. תמיד הם צודקים. הוא אף פעם לא טועה. קשה להתחבר עם כזה בן אדם. קשה לתקשר איתו. הבן אדם הזה בסופו של דבר, החיים שלו עצובים וממורמרים. אומרים לבן אדם, תדע לך דבר אחד. שחרר את היד מהצמצנת. שחרר את האגוזים האלה. אתה יודע מה זה להיות ענב? שהתורה משבחת את מידת הענבה. חז"ל מלמדים אותנו חמישה כללים מהו הענב האמיתי. כלל ראשון. ענב, שהוא אנטיתזה לרודף הכבוד. אפרופו, רודף הכבוד. לפני שאני אסביר את הכלל הזה. היה אחד מהחסידים שבא לרבי שלו, אומר לרבי, רבי, כתוב בחז"ל, במשנה בפרקי אבות, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. זה אני מבין. אבל כתוב בהמשך, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אומר רבי, אני כל הזמן בורח מהכבוד, אבל הכבוד לא רודף אחריי. למה זה קורה לי? אומר לו, הרבי, אני אגיד לך מה הבעיה. אתה בורח מהכבוד, אבל מדי פעם אתה מסתכל אחורנית לראות אם הוא רודף אחריך. הכבוד, כל פעם שמסתכלים עליו, הוא מתחבא. הוא מתחבא. למה? כי אתה משחק אותה משחק ענב, כאילו שאתה ענב, אבל אתה באמת בעל גאווה גדול. רק משחקי הענבה שלך זה חלק מהדברים. זה לא ענב, אדם שמשחק משחקי ענבה. סיפר לי פעם הרב שלי, שבישיבה שאני למדתי, היה לפניי בחור שהיה בחור הכי טוב בישיבה. תלמיד חכם, אחד שיש לו מידות טובות, משהו משהו. אבל היה לו בעיה אחת. היה לו חיסרון גדול שהיה לו מידת הגאווה. וכל בחורה שהוא נפגש איתה כשהוא הגיע לגיל של שידוכים, לא מצא חן בעיניו. היא לא התאימה לעוד מעלתו. בינתיים הוא התבגר. הוא כבר הזקין. חברים שלו כולם התחתנו. השיעור מתחתיו כבר התחתנו כולם. והוא נשאר אבק. הוא אמר לו הרב, מוישה, הגיע הזמן שתתחיל לעבוד על מידת הענבה. תתחיל להשפיל את עצמך, גמרנו. הלך, החליט אותו בחור, אין בעיה, אני משפיל את עצמי. הלך, התחיל ללמוד עם הבחורים הכי צעירים, כדי להיות ברמתם. הוא אמר לכולם, אני לא שווה כלום, מי אני ומה אני, אפר ואפר, ממש, כולו מסכן אחד גדול. אחרי חודשיים, שהוא היה כבר ממש שיא הענבה, הוא אמר לו, הרב, עכשיו, תיכנס בחזרה לעולם השידוכים. הבחורה הראשונה שתיפגש איתה, סביר להניח שתמצא חן בעיניך. אבל שוב רואים שהבחורה הראשונה לא מוצאת חן בעיניו, הבחורה האחרת לא מוצאת חן בעיניו, והוא לא מוצא את השידוך שלו. אומר לו הרב, איך זה יכול להיות שאתה ממשיך לפסול בנות? איך זה יכול להיות?
אמרו לה, רב, כשקודם עוד לא הייתי מושלם, כי עוד היה לי מידת הגאווה, הבנות האלה לא התאימו לי. היום שאני כל כך מושלם, שאני גם ענב, אז הבחורות האלה אין שום סיכוי שיתאימו לי. זה כמו אחד שבא למישהו, הוא אומר, תגיד לי, מה אתה אומר על הענבה שלי? אה? מה אתה אומר? זה משחקים, זה הכל משחקים, זה לא אמת. מי זה ענב האמיתי? כלל ראשון, ענב זה לא אדם שחושב שהוא טיפש. אדם שחושב שהוא טיפש הוא לא ענב, הוא טיפש. ענב זה אדם שיודע שיש לו מעלות, אבל יש לו גם חסרונות. יש לו מעלות ויש לו מגבלות. אני לא מושלם. יש לי מעלות, יש לי תכונות טובות, ויש לי הרבה תכונות שאני אמור לשפר. באותו מידה שהוא זוכר את המעלות שלו, הוא גם זוכר את החסרונות שלו. זה דבר ראשון. הוא מודע למעלות ומודע לחסרונות. כלל שני, ענב זה אדם שיודע שאת אותן תכונות טובות שיש לו, זה מתנת הבורא. אם אתה אדם יפה, אין לך מה להתגאות בזה. זאת מתנת שמיים. מה את מתפארת ביופי שלך? מה זה דוגמנות? מה זה כל מלכות היופי? מה יש לך להרגיש מלכה? במה את מלכה? אדם יכול להיות מלך במידות הטובות שלו. לא במראה החיצוני שלו. מה עשית בשביל זה? אין לך מה להתפעל מזה. אם יש לך כל יפה, אתה זמר, מה אתה מתנפח מזה? זה כלי. כלי בידיים שלך. אתה יכול לעשות עם זה מעשים טובים, ויכול לעשות עם זה מעשים לא טובים. אם אדם יש לו כישרון ציור, אין לו במה להתגאות. יש לך יופי, יש לך כלי. עם הכלי הזה, אם תעשה דברים טובים, אתה יכול להתמלות בסיפוק עצמי. סיפוק זה בסדר גמור, סיפוק עצמי. אבל להתנפח מזה? מה קרה? יש לך כישרונות, זאת מתנת שמיים. מתנת שמיים, אתה צריך לזכור ולא לשכוח, זה מתנת הבורא. וברגע אחד אפשר לקחת לך את זה. ברגע אחד, לא לשכוח, מתנת הבורא. כלל שני בענבה. כלל שלישי בענבה. ועוד יותר עמוק. כתוב, מקום שאתה מוצא, גדלותו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא את הנוונתנותו. מה פירוש? הענבה של אלוקים כביכול. זה בכך שבורא עולם ברא את העולם, ומאפשר לנו כיצורים שלו, לעשות מה שאנחנו רוצים בעולם. לבנות את העולם, וחס וחלילה להחריב את העולם. אם בורא עולם היה רוצה שהעולם יישאר כמו שהוא, היה בורא אותנו בלי יכולת לבחור. אבל הוא מאפשר לנו לגדול ולצמוח. הכלל השלישי אומר כך, ענב זה אחד כזה שמאפשר לזה שעומד לידו לגדול ולצמוח. מאפשר לזה שעומד לידו לגדול ולצמוח. מאפשר למתחרים שלו לגדול ולצמוח. מאפשר לזה שנמצא לידו לגדול ולצמוח. כי בדרך כלל אדם גאוותן לא מאפשר לאף אחד שנמצא לידו לגדול ולצמוח. מה הוא שווה? הוא לא שווה כלום, רק אני. המתחרים שלו לא שווים כלום, רק הוא שווה. זה בדרך כלל אדם גאוותן, אדם שהוא מנופח מהגאווה שלו. הוא לא מאפשר למי שנמצא לידו להתפתח. ענב אמיתי זה אחד שמאפשר לידו, גם לאלה שמתחרים שלו, לגדול ולצמוח, לפרגן, לזרוק מילה טובה. זהו הכלל השלישי. הכלל הרביעי בענב זה אדם כזה שמאפשר לזה שנמצא לידו גם לטעות. כמו שאני מאפשר לעצמי לטעות, מותר לי לטעות, מותר גם לאשתך לטעות, מותר גם לבעלך לטעות, מותר גם לילד שלך לטעות, מותר גם לחבר שלך לטעות, מותר לבן אדם לטעות. ואז אם אני אדם ענב, אני מוכן לקבל את זה. ענב, הכלל החמישי בענב, זה אדם שיודע שבכל אדם שנמצא לידו, יש איזה משהו מיוחד שהוא יותר טוב ממנו. כל אדם שנמצא מסביבי, לכל אחד יש איזה משהו מסוים שבנקודה הזאת הוא יותר טוב ממני. שאני לא שוכח את זה, ואני זוכר את זה. אדם שהולך עם הכללים האלה, הולך עם הענבה האמיתית הזאת, מעגל הידידים שלו מתרחב. אנשים אוהבים להיות ליד בן אדם שהוא מפרגן. האדם הזה פחות כועס, כי רוב הסיבות שבן אדם כועס זה בגלל הגאווה המנופחת שלו. האדם שמוכן לסלוח וגם יודע לבקש סליחה. מכיר בטעות שלו ולומד מאנשים אחרים. האדם הזה חייב חיים איכותיים יותר, טובים יותר. חסל מלמדים אותנו איזו המכובד המכבד את הבריות. כי הכבוד האמיתי מגיע מתוך הנשמה של האדם. וזה מה שכתוב בפסוק, למען יזמרך כבוד ולא ידום. כבוד זה שם ביטוי לנשמה. הנשמה שנמצאת בתוכך היא זאת שבאמת מכובדת, באמת. מי הוא זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. והקדוש ברוך הוא נתן לך כאן בעולם לגדול ולצמוח. אל תשכח את התפקיד שלך
תוותר על האגוזים, על האגו הזה. תוותר על כמה אגוזים. תוציא את היד מהצנצנת. תלמד שאתה יכול ללמוד מכל החברים מסביבך. רדיפת הכבוד הורסת את החיים של הבן אדם. הורסת את החיים. אגו מנופח הורס את החיים. ומצד שני מידת הענווה היא המשובחת שבמידות הטובות. אדם שיש לו מידת הענווה, כמו משה רבינו, כמו המנהיגים שלנו, כמו דוד המלך, שגם לאחר שהוא נהפך להיות מלך, היה לו חדר נסתר, וכל יום היה נכנס לחדר הזה, והיה אסור לאף אחד להיכנס לחדר. ומה הוא היה עושה בחדר? הוא היה פושט את בגדי מלכותו, ולובש את בגדי הרועה שלו, ומשר ומנגן בחליל, ונזכר מאיפה הוא הגיע. אל תשכח מאיפה הגעת. תכיר טובה, אל תשכח את ההורים שלך, אל תשכח את החברים שלך, אל תשכח את הכישלונות שלך. אל תשכח את זה. יש לך מה להכיר טובה לזולת, כי אדם שהוא גאוותן, שהכל מגיע לו, הוא לא מכיר טובה. אדם שהוא ענב, הוא מכיר טובה לכולם. אל תשכח מאיפה יצאת. תזכור את זה כל הזמן. אם יהיה לך את מידת הענבה, יהיה לך את מידת ההכנעה לפני בורא עולם, הקדוש ברוך הוא אוהב ענבים. אדם שהוא ענב, השכינה שורה עליו. שהשם יתברך יעזור, שנזכה שמידת הענבה תשלוט בנו, שנזכה שמידת הגאווה תתרחק מאיתנו, שהכבוד יגיע מבפנים, זאת עבודת חיים. יום יום אדם צריך לעבוד עם עצמו, להכיר בטעות שלו, לבקש סליחה, לקבל סליחה, לדעת איך להכיר את עצמי כמו שצריך, ואז האדם יתמלא בשמחת חיים, בכבוד האמיתי שמגיע מבפנים. תודה רבה לכם, בהצלחה רבה. כל טוב.